היי, שלום לכולם, שמי ליאור גולניק, והיום אני אלמד אתכם 8 דרכים שונות איך להפסיד את כל הכסף שלכם ממש בקלות. והדרך הראשונה, תזרים מזומנים. יש לכם רעיון נפלא, מצאתם מוצר בסין שעולה רק 1,000 שקל, בארץ אפשר למכור אותו ב-3,000 שקל. יש המון חנויות שרוצות לקנות מכם חודש אחרי חודש. אתם באמת מתחילים לייבא, אבל יש דבר אחד קטן שלא לקחתם בחשבון. בסין כשמזמינים מסין משלמים את הכל במזומן על ההתחלה. אחר כך הסינים מתחילים לייצר, אחר כך יש משלוח ימי, אחר כך עד שמוכרים את זה לחנויות, עד שהחנויות נותנות את הכסף, עובר המון זמן, חודש אחרי חודש אחרי חודש, כל חודש אותו דבר. אחרי כמה חודשים, אתם מאוד עשירים על הנייר, אבל מאוד עניים בחשבון הבנק. אתם במינוס עצום, ואתם כנראה בדרך לפשיטת רגל. אז אם אתם רוצים להפסיד את כל הכסף שלכם, זו אחלה דרך. אבל אם לא, אז בואו אליי, אני אבנה לכם תזרים מזומנים מסודר בדרך להצלחה שלכם.